מי מאיתנו לא רוצה לחבוק ילד ולגדלו לחיים טובים ומאושרים? מי מאיתנו לא מייחל שילדיו יצליחו בדרכם? אך לא פעם נתקלים אנו בקשיים בחינוך ועיצוב ילדינו לדור ההמשך. קשיים שנובעים בעיקר מחוסר לימוד מתאים והכוונה בחינוך. מה עושים עם ילד מרדן, כעסן או מופנם? וכיצד מחזקים את הקשר המשפחתי? תשובות לשאלות אלו תמצאו בסדרת הרצאות מרתקות מפי הרב נחום דיאמנט, מומחה בחינוך ילדים. כרחם אב על בנים, זה הביטוי שאנחנו מתבטאים כלפי הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים. אילו אני הייתי צריך לנסח, הייתי מנסח כרחם אם על בניה. כך אני הייתי מנסח. אבל חז"ל ניסחו את זה כרחם אב על בנים. אומר רב חיים מבריסק, מהי האמת? זוג הורים יושבים אצל הרופא, והרופא אומר להם, רחמנא ליצלן, שהבן שלהם במצב קשה וצריכים לגדוע לו את הרגל. האמא מיד מתנפלת, לא, חס וחלילה, בשום פנים ואופן. ואבא אומר, תרגעי, זה כואב מאוד, אבל צריך לגדוע, מה לעשות? כמה שזה כואב, אבל ככה יישאר לנו בן חי. מי המרחם? האבא או האמא? האמא יש לה רגש, אבל הרגש שלה מוביל אותה לכך שאומרת לא, ולא זה אכזריות במקרה הזה. כאן צריכים להתגבר על כל הרגש הזה ולהגיד כן. אם אנחנו מרחמים על הילד, אז כן. נכון שזה כואב, כואב מאוד, אבל נעזוב את האגו שלנו ונחשוב מה טוב לילד. ולכן כרחם אב על בנים, כי אבא, האהבה שלו היא אהבה שכלית. והאהבה השכלית אומרת במקרה כזה להתגבר ולגדוע את הרגל, רחמנא ליצלן. יש כאן יסוד מאוד גדול. היסוד הוא שאנחנו צריכים לטפל בילדים ברחמים, ברחמי אב על בנו. לא לחשוב על עצמנו, לא להיות אגואיסטים, לא לחשוב מה נוח לנו, לחשוב מה טוב לילד. וזה בעצם מסכם את כל מה שדיברנו במשך כל השעות הארוכות ששוחחנו. ילד זקוק לחום ואהבה, אבל הוא צריך את החום והאהבה כמו שהוא זקוק. ואנחנו צריכים לתת לו אבא ואימא שמבינים מה הוא צריך. שלמה המלך אומר, חנוך לנער על פי דרכו, ודווקא על פי דרכו, כי אנחנו ניתן לילד את הטוב ביותר, מה שהוא צריך. אנחנו פשוט נבטל את עצמנו. חינוך הילדים אצלנו זה הערך העליון, ובשביל הערך הזה אנחנו מוכנים לבטל את עצמנו כליל. אמא מוכנה להיכנס לכבשן האש כדי להציל את בנה. זאת אומרת שיש פה, יש פה התבטלות גמורה של האמא לטובת בנה. למה זה רק ברגע של להיכנס לכבשן האש? למה זה לא ביום יום, ברגע רגע, כשילד זקוק
יד מלטפת של אימא, ובאותו רגע לא הכי מתאים לה, למה פה לא תהיה מסירות נפש? לא, למען הילד, אפילו שזה לא מתאים לי, אני אתן לו את זה. שנבין, אנחנו צריכים למסור את עצמנו למען הילדים. אנחנו רק צריכים לחשוב על הרעיון הזה שהקדוש ברוך הוא יפקיד בידינו פיקדון שזוקק המון המון אנרגיה, המון המון שעות, המון המון לב והמון מחשבה כדי לשמר אותו. זה לא פיקדון שמפקידים בידיים שלי כסף, ואז אני צריך לשים אותו בכספת לנעול ולדאוג לכך שהכספת תהיה שמורה במקום טוב, ובזה גמרתי את הכל. כאן נותנים לי פיקדון, שהפיקדון הזה הוא פיקדון חי, והפיקדון הזה הוא מדבר, והוא רוצה, והוא יודע, והוא חושב, והוא מרגיש, ויש לו דרישות משלו. אנחנו צריכים לחנך ולנווט ולאהוב ולתת ולפרנס. הכל בכל מכל כל, הכל הכל עלינו. נותן הפיקדון לא רק יפקיד בידינו איזשהו חפץ, אלא נתן לנו תפקיד. ואנחנו נשים לב. אחד ההבדלים היסודיים בין גבר לאישה, זה שגבר הוא שכלי ואישה היא רגשית. ברור כשמש שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יצור תפקידים, משימות, יעדים, ויחד עם התפקיד אותו יצור קיבל גם כלים כדי לממש את אותו תפקיד. ברור כשמש שאם הקדוש ברוך הוא נתן לי קול יפה כמו קול של עורב, הוא לא התכוון שאני אהיה חזן. כי אם היה רוצה שאני אהיה חזן, אני נתן לי קול אחר. אם הקדוש ברוך הוא עשה אותי לא מוזיקלי, כנראה שאני לא צריך להיות חזן. אם הקדוש ברוך הוא נתן לי ידיים טובות, אולי המשימה שלי זה להיות סופר, אולי שוחט, אולי מוהל, אבל ברור הוא שבכיוון שיש לי את הכלים, שם המשימות שלי. אבל לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא ייתן לי שתי ידיים שמאליות והוא רוצה שאני אהיה סופר. הקדוש ברוך הוא נתן לגבר כלים שכליים, כי התפקידים שלו הם בכיוון השכל. גבר צריך ללמוד תורה, גבר צריך להביא פרנסה לביתו, צריך את הנתונים השכליים כדי להסתדר בחיים. אישה קיבלה כלים רגשיים. זה שאישה קיבלה כלים ארציים, זה כי היא מושיבה עקרת הבית, התפקיד שלה להיות בבית, אז צריכה להרגיש את הבית, להרגיש מה הבית צריך, לאהוב את עבודות הבית וכו' וכו'. אבל למה הכלים הרגשיים יותר? למה שאישה לא תהיה עם שכל כמו גבר? כי חינוך הילדים זקוק לרגש של אימא. והמחנך העיקרי בבית זה האימא. רוב שעות היום האימא נמצאת עם הילדים, לא האבא. אז הקדוש ברוך הוא נתן לאימא את הכלים הרגשיים, כי הילדים זקוקים לחום הזה של אימא, להרגישים של אימא, לרגישות של אימא. ואם אנחנו לא ניתן לו את החום הזה, את הרגש הזה, כמו שהוא צריך, אז אנחנו פשוט מועלים בתפקידנו. אישה שזכתה, והקדוש ברוך הוא נתן לה 5 ילדים, יש לה 5 משימות שונות. אני אומר אישה, גבר, לא משנה. אני אמרתי אישה כי התחלתי עם אישה. כן? יש לה 5 משימות שונות. לא משימה אחת של גידול הילדים. 5 משימות. יש לה משימה לגדל את אברי מלא, ויש לה משימה לגדל את רותי,
ויש את המשימה לגדל את מוישי ואת ינקי ואת ריבקי, וכל אחד זה משימה בפני עצמה. ואנחנו צריכים לדעת עוד דבר אחד חשוב מאוד. היום מדברים הרבה על הנושא הזה שנקרא תכנון, מניעה וכולי. כאשר הטענה היא אין כוח, איך אפשר להעניק כל כך הרבה. אני לא אומר לאף אחד מה לעשות, אבל לומר דברים יסודיים. מורי ורבי, הענק שבענקים, רב אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה, אמר, ושמעתי ממנו את זה המון פעמים, הוא היה חוזר על זה הרבה פעמים, וגם אני חוזר על זה הרבה פעמים, מאוד יסודי. אומר את האמת, שכשהוא אמר את הדברים, לא קיבלתי אותם, הייתה לי הרגשה, בסדר, נחמד, אבל הגזמת. וכך הוא אמר, משה רבינו אומר, כשבני ישראל יקשו מי אכילנו בשר, אומר משה רבינו, מאין לי בשר לתת לכל העם הזה? האנוכי הריתי את העם הזה, אם אנוכי ילדתי הוא כי תאמר אלי שאלו בחיקך? שאל רבלה, מאין לי בשר? זו שאלה טובה. אבל מה זה האנוכי הריתי את העם הזה, אם אנוכי ילדתי הוא? ואם הרית אותו, אז כבר יש לך בשר ל-60 ריבוע? גם הרית וילדת אותו, גם אין לך בשר ל-60 ריבוע. אז מה אתה אומר, מאין לי בשר? תגיד סתם, מאין לי בשר? מה אתה אומר, האנוכי הריתי? מאין לי בשר, וגמרנו. אמר רבי לניקה, אנחנו רואים יסוד גדול, שלאבא יש בשר ל-60 ריבו. ואני שוב אומר, כששמעתי את הדברים, אמרתי, זה וורט נחמד, באמת וורט נחמד. כן, הסבר נחמד, אבל לאבא יש בשר ל-60 ריבו, הגזמת. וחז"ל אומרים שאין אדם עומד על דברי, על דעת רבו עד 40 שנה. פחות מ-40 שנה והבנתי את דבריו. ואני ממש מרגיש שחטאתי ועוויתי ופשעתי שחשבתי שרבי למגזים. משום שלאבא יש בשר ל-60 ריבו. כשנולדה לי ביתי הראשונה, אני הרגשתי שהלב מלא, ואמרתי לעצמי, איך אפשר לאהוב יותר מילדה אחת? אני לא מבין. לא מבין, איך אפשר? כשנולד השני, אז אני אמרתי לעצמי, שניים עוד איכשהו אפשר, אבל לא מעבר לזה. כשנולד השלישי, כבר הבנתי שאפשר גם חמישה. אבל חמישה, אבל לא להגזים. כשנולד החמישי, כבר אמרתי שאפשר כנראה גם 15. לאבא יש בשר ל-60 ריבו. אבא יכול לפרנס 60 ריבו. אבא יש לו זמן לכל ילד וילד. אני ראיתי שהזמן הוא ענק. מי שיש לו הרבה ילדים, אין לו יותר מ-24 שעות ביממה. הוא לא מקבל יותר זמן. אבל הזמן מתחלק אחרת. זה רק עניין של חלוקת משאבים. במשך השנים למדתי שכל מה שחשוב לי, יש לי זמן בשבילו. יש לי זמן ויש לי עצבים ויש לי סבלנות. יש לי. אז נכון, לאבא של משפחה גדולה אין זמן לקרוא עיתון, ואין זמן לעשות טיולים, ולא זמן למסעדות, ולא לפטפוטי שכנים, אבל יש זמן לאישה, ויש זמן לילדים, יש זמן לכל מה שחשוב לי. ואני אתן רק דוגמה אחת שלא מהעניין הזה בכלל. אני ברוך השם אדם מאוד עסוק, ברוך השם. במשך שנה וחצי,
ראש הישיבה, אצלנו בישיבה ואני, התחלקנו חודש-חודש להגיד שיעור מסוים, שיעור בגמרא בעיון. שיעור בעיון זה, זה לפחות 3 שעות להכין, כמובן, ועוד שעה לומר, כן? פחות מ3 שעות להכין, אי אפשר להגיע לכלום. זה פשוט למרוח, וכל התלמידים מרגישים מיד שזה לא שיעור. כל מי שמתמצא קצת יודע שאמרתי דברים נכונים מאוד. חודש אני אמרתי, חודש הוא אמר. בחודש שאמרתי, לא הורדתי מהפעילות שלי כלום. כמו חודש השני, מהראשון, כך חודש השני. ובחודש שלא אמרתי, תמיד אמרתי לעצמי, איך אני יכול לומר את השיעור הזה? איך אני מספיק? בחודש שלא אמרתי, לא הבנתי איך אני יכול להספיק. אבל זאת עובדה שהספקתי והכנתי ואמרתי, ולא נגרע מעיסוקיי כלום. איך היה לי זמן? לא יודע. אבל זאת עובדה שלכל מה שחשוב לי, יש לי זמן, יש לי סבלנות, יש לי הכל. אם אכפת לי מהילדים, יש לי זמן בשבילם. ולכל ילד יש את האבא הפרטי שלו. נכון שאני לא נותן לכל ילד 10 שעות ביממה, אבל לומדים לתמצת את הדברים. וגם כאן אני אתן דוגמה מנושא לגמרי שונה. צלצלה אליי אישה ואומרת לי, אמא של בת שפשוט לא יכלה להחזיק מעמד, היא בדרך כלל לא מתערבת לילדים שלה בחיי הנישואים בכלל, אבל היא פשוט התפוצצה ושאלה את הבת שלה. תבינו, זה אמא שלה מספרת, לא אמא שלו. אמא שלה. אמא שלה מדברת איתה ואומרת לה, תגידי לי, איך את מסתדרת? אין לך בעל בכלל. יש לה בעל מתמיד עצום. הוא לפני 2 בלילה לא מגיע בכלל הביתה. והיא אומרת לה, איך את מסתדרת? שנים, שנים בלי בעל. פעם אחת שהיא פשוט התפרצה ושאלה אותה. והיא אמרה לה כך, אמא, הוא נותן לי כל יום 20 דקות. אבל 20 דקות כל כך איכותיות שהוא ממלא אותי. לא צריכה יותר. אני מלאה. לא צריכה יותר. איזה נפלא. אדם שאכפת לו הלימוד, חבל לו על הזמן, אבל אכפת לו גם מאשתו. הוא נותן 20 דקות ביום, אבל כל כך איכותיות, שהיא מלאה, היא לא צריכה יותר. וזה לא שהוא אומר את זה. כך מספרת לי האמא שהבת אמרה. אני לא יודע איך עושים את זה ב-20 דקות, לתת את כל כך הרבה איכות שזה מספיק, אבל רק לראות שזה לא בלתי אפשרי. כשאכפת מאוד, אדם רוצה ללמוד, ובאמת רוצה ללמוד, ואכפת לו, אבל גם אכפת לו מאשתו, הוא מסתדר עם 20 דקות למלא הכל. את כל החוויות, הכל, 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 20 דקות. אז גם אנחנו יכולים לתת, וזה אפשרי, ואני מדבר מניסיון, לתת לילדים זמן איכות. ילד לא צריך את אבא שלו 10 שעות ביממה, ושוב אני אומר, אבא, אמא, היינו אח, כמובן. ילד לא צריך אותו גם שעה ביממה. תן לו 10 דקות איכותיות, וזה מספיק לו. וכאן צריכים למצוא את הזמן. כשהילדים שלי היו קטנים, תמיד לאן שהלכתי, לקחתי את ילד אחד. אין לי זמן בשביל הילדים שלי, אין לי זמן, אני בלי נראה עסוק. אבל כשהלכתי עם זה לבנק, עם זה לבית מרקחת, עם זה לסידור כלשהו, ילד אחד, תמיד ילד אחד איתי, רק אחד. והזמן הזה זה זמן שלו, זמן איכותי, זמן כמו שהוא אוהב. לא ניצלתי את הזמן הזה למוסר, להפך. לתת לו מה שהוא אוהב. הוא אוהב פרפרים, נדבר על פרפרים. הוא אוהב חידות, נחוד לו חידות.
הוא אוהב סיפורים, סיפורים. הוא אוהב לספר שיספר, הוא אוהב לחוות שלכם, ותן לו מה שהוא רוצה. אבל הילדים הרגישו באותו רגע, אבא שלי לבד, בלי שאף ילד מפריע לי. תמיד יכולתי לראות אותי עם ילד אחד, אחד. ויש סדר, כל פעם מישהו אחר. מה אני מתכוון לומר? לומדים לנצל את הזמן וחלוקת משאבים נכונה, אבל לאבא יש בשר ל-60 ריבו, לאבא יש זמן ל-60 ריבו, לאבא יש זמן וסבלנות ל-60 ריבו. ואנחנו יכולים לראות אנשים עסוקים. קחו אדם כמו בוש, נשיא ארצות הברית. מה הוא צריך להספיק ביום אחד? הוא מספיק. הוא מספיק פי 17 מה שאנחנו מספיקים יום יום. כי הוא מוכרח. אז הוא מספיק, כי זה חשוב לו. כי זה מעניין אותו, כי זה אכפת לו. אז הוא מספיק. אנחנו מסוגלים. קיבלנו כלים מהקדוש ברוך הוא, ולא רק כלים קיבלנו. קיבלנו יכולות. היכולת שלנו היא הרבה הרבה מעל ומעבר למה שאנחנו מנצלים. כשאנחנו לחוצים בזמן, אנחנו מספיקים. שימי לב מה את מספיקה בשבוע שלפני פסח. נסי פעם במשך השנה לדחוס בשבוע אחד מה שאת דוחפת בשבוע שלפני פסח. לא ילך. אבל הידיעה שעוד שבוע פסח, אני מוכרחה, וזה הולך, ומספיקים, והכל מסודר. זאת אומרת, רק עניין של כמה זה חשוב לי, כמה זה אכפת לי. אמא שיש לה 17 ילדים, מספיקה עם כל ה-17, לא פחות מה שאמא שיש לה 3 ילדים עם ה-3 שלה, ואולי יותר. שוב אני אומר, הסיכום של הדברים הוא בעצם זה. אנחנו צריכים לדעת שהילדים שלנו הם פיקדון, וזה פיקדון שצריכים להשקיע בו. ולהשקיע בו את כל החיים. כי זו המשימה שלנו. זוהי משימת חיינו. ירדנו לעולם לשם כך. נשים לב שאנחנו בנויים לכך. אנחנו ממש בנויים עם כל הכלים כדי לחנך את הילדים. השכל, הרגש, הכל. אם אנחנו היינו מבינים את העוצמה שבאחריות הזאת, אם היינו מבינים, אם היינו מרגישים את השליחות הגדולה הזאת, היינו מקיימים את כל המשימה הזאת מתחילתה ועד סופה, בלי אף הנחה אחת ובלי להוריד את החיוך מעל הפנים. הבעיה שלנו היא שאנחנו אגואיסטים, ומחפשים את החיים הקלים, אז כל דבר קטן שקורה מעצבן אותנו, ואנחנו בקלות מתרתחים וזורקים מרה בילדים כשלא מגיע להם. והילדים צריכים לסבול את כל העצבים שלנו שנובעים מזה שאנחנו לא לקחנו אחריות מספיקה על הילדים. בואו ונבין. בואו ונבין את גודל המשימה, בואו ונבין את גודל השליחות, בואו ונבין שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שניתן לילדים את הכל. בואו ונחשוב מה קורה כשמורה לא נותן לבן שלי את הכל. איך אני מרגיש? איך אני מלא טענות כרימון על מורה שלא נותן לבן שלי את הכל, בכל, מכל, כל? ולמורה הזה יש 35 תלמידים, לא 5 כמו שיש לי בבית. ובכל זאת אני דורש מהמורה
הכל בכל מכל כל. למה? כי לבן שלי מגיע. אז למה לבן שלי מגיע מהמורה? למה לא ממני? כי גם לי מגיע. ולי מגיע שהבן שלי יעשה כל מה שאני רוצה. ולי מגיע שהבן שלי יעשה כל מה שבא לי. ולי מגיע שעל יד זה, שאני מחנך את הילדים, יהיה לי מספיק זמן לכל משאלות ליבי. וזה לא הולך. מי שלא מוכן להקריב למען הבית, מי שלא מוכן להקריב למען הילדים, אין לו סיכוי לעמוד בתפקידו. האמת היא שיש לי פה עוד הרבה להאריך בנושא הזה, אבל כמו כל דבר טוב, גם לסדרה הזאת יש סוף. ואני לא מוכן לוותר על נקודה אחת. כאשר רחל רואה שלאה יולדת בן אחרי בן, והיא לא יולדת, פונה רחל ליעקב ואומרת לו, הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. ואיחר אף יעקב ברחל, ויאמר, התחת אלוקים אני, אשר מנע ממך פריבתן. אומר יעקב לרחל, מה זה אהב הלבנים? מה, אני האחראי על מחסן הנשמות? מה זה אהב הלבנים? התחת אלוקים אני? תפני לקדוש ברוך הוא, מה את פונה אליי? טענה מאוד חזקה. רחל לא יודעת שמפתח של יולדת, שבוך הוא לא מסר אפילו למהלכים, רק השאיר לעצמו שלושה מפתחות שבוך הוא לא מסר. אחד הם מפתח של יולדת, אז מה זה הווה לבנים? פלא על רחל. אומר הרשי, שרחל כשאמרה הווה לבנים, היא התכוונה לומר, וכי כך עשה אביך לאמך, ולא התפלל עליה. אומרת רחל, אני מבקשת הווה לבנים, תתפלל עליי. כמו שאבא שלך התפלל על אמך. ושם הרי כתוב, ויתר יצחק לשם לנוכח אשתו, ויעתר לא השם. לא ולא לה. אמרת לו, תתפלל עליי. כמו שאביך, אחרי ברוך השמע את תפילתו, ישמע את תפילתך, תתפלל עליי. נו, זה כבר שאלה אחרת לגמרי, זה בקשה אחרת לגמרי. מה עונה ליעקב? מדהים לראות את הרשי. ויחר אף יעקב ברחל ויאמר, התחת אלוקים אני, אשר מנע ממך פריבתן. אומר הרשי, שיעקב ענה לה, מה את אומרת? שאני אתפלל עליך כמו אבא? אבא! לא היו לו ילדים. לי יש ילדים. ממך מנע ולא ממני. שמענו? יעקב אבינו? יעקב אבינו, טיפה רגש. מה ביקשתי? ביקשתי שתתפלל עליי. מה אתה עונה לי? לי יש ילדים, אין בעיה. לך יש בעיה. איך אומרים היום? זבשך. ככה עונים אישה. כואבת, עקרה, מה היא מבקשת? תתפלא עליי. מה אתה אומר לה? מה פתאום? פליאק. ממך מנע ולא ממני. לא ייתכן כך, וכי כך עונים את המעוקות? לא ייתכן כך כפשטו. אז בואו ננסה להבין. אנחנו נשים לב שכל תפילה אנחנו מציידים אותה בתבלין שיקדם אותה למעלה. למשל, ויתר יצחק לשם לנוכח אשתו כי הכרה היא, ויעתר לו השם, לא ולא לה. למה? שיפה תפילת צדיק בן צדיק מתפילת צדיק בן רשע. פירושו, אני צדיק ואת צדיקה, התפילה שלנו שווה.
אבל לי יש תבלין שנקרא זכות אבות. לך אין. הקדוש ברוך הוא מקבל את תפילתי לפני תפילתך. זכות אבות היא התבלין שמרים את התפילה למעלה. אנחנו מוצאים שיעקב אמר, אפשר שעברתי על מקום שהתפללו בו אבותיי ולא התפללתי, נתן דעתו לחזור. מקום שהתפללו בו אבותיי, מקום שכבר פתחו את הצינור של ההשפעה, אז בנוסף לתפילה שלי, יש את המקום הזה שהתפללו בו אבותיי. הגמרא אומרת, רב עמי ורב אסי, אף על גב דהבו תלייסר בתקנישתי בטבריה, לא אבו מצלי אלא ביני עמודי איכה דהב וגרסי. יש 13 בתי כנסיות בטבריה. ורב עמי ורב אסי לא התפעלו באף אחד מהם, אלא בין העמודים במקום שהם למדו תורה, הם רוצים להתפלל שם, לפי דעת חלק מהראשונים, הם ויתרו על תפילה בציבור. אבל לא לוותר על מקום שבו אני לומד תורה. למה? הקירות פה ספגו את התורה שלי, זה הזכות שלי. כאן מקום הזכות שלי. לא מוותרים על זה. מתפעלים במקום שלמדו בו תורה. למה? כי התבלין שמרים את התפילה זה זכות התורה. אנחנו מוצאים עוד תבלין אחד ברמה אחרת. כאשר הגר רואה את הבן שלה פשוט עומד לפני מותו, שמה אותו תחת אחד השיחים, ותשב לה מנגד, ותישא את קולה ותבק. וישמע אלוקים את קול הנער, לא את קולה, אלא את קול הנער. למה? שיפה תפילת החולה על עצמו מתפילת אחרים עליו. ותפילתו קודמת להתקבל. כך אומר רש"י. תפילת החולה על עצמו זו תפילה ברמה אחרת. זו תפילה שבאה ממקום אחר. זה באה מעמקי הלב כי לב יודע מרת נפשו. ותפילה שבאה מעמקי הלב היא תמיד תפילה יותר טובה מתפילה שפחות בעומק. שפחות עם הרגש. יפה תפילת החולה על עצמו, ותפילת אחרים עליו, ותפילתו קודמת להתקבל. ולכן וישמע את קול הנער ולא את קולה. מכל התבלינים שהזכרנו, כל התבלינים הם פשוט תבלינים סגוליים. התבלין של יפה תפילת החולה על עצמו, זה לא תבלין. זה תפילה ברמה אחרת. זה פשוט תפילה אחרת. תפילה ברמה הרבה יותר גבוהה. ברור שהתבלין הזה הוא לאין ארוך יותר מכל התבלינים שהזכרנו פה. קחו את כל התבלינים ביחד, לא שווים על יד תפילה שבאה מעומק הלב. פשוט ככה. ועכשיו נבין את הוויכוח בין יעקב לרחל. רחל אומרת, תתפלל אליי, תראה מה שקרה אצל אבא שלך. ויעתר לו השם לא ולא לה, למה? כי יפה תפילת הצדיק צדיק בן צדיק. וגם אני צדיק בן רשע. ואתה צדיק בן צדיק, תתפלל כי תפילתך תתקבל, ולא תתקבל תפילתי. אומר לה יעקב, אשתי היקרה, יש לך טעות. אבא, לא היו לו ילדים. וממילא אבא ואמא שניהם חולה על עצמו. אז הם שווים בתפילה שלהם. אז התבלין של זכות אבות מכריעה, וכן ביתר לא השם. אצלנו זה לא כך, כי לי יש ילדים, לך אין ילדים. אצלך זה תפילה ברמה אחרת. זה תפילה מעומק הלב, שאני לא יכול להגיע אליה בכלל. תתפללי את, כי ממך מנה ולא ממני. התפילה שלך תתקבל, כי התפילה היא תפילה מעומק דליבה, ותפילה מעומק דליבה ותפילה אחרת. תפילה. אבל איזו תפילה? תפילה מעומק הלב. בואו ונראה מה נקראת תפילה מעומק הלב. בואו ונראה איך מתפללים מעומק הלב. כאשר אלישע נדרש על ידי השונמית לבוא ולהתפלל על בנה המת,
כתוב שם בנביא שאלישע נכנס לעלייה שם, איפה שהבן שכב על מיטתו, סגר את הדלת וישכב על הנער, וישם פיו על פיו ועיניו על עיניו וכפיו על כפיו, וילך אחת הנה ואחת הנה, ויגהר על הנער ויזרור את הנער עד שבע פעמים. טקס שלם. שואל הרד"ק, מה כל הטקס הזה? מה זה צריך להיות? פיו על פיו ועיניו על עיניו? מה זה רוצה להיות? אומר הרד"ק, אלישע רוצה להתפלל על הילד, אבל אלישע יודע שהתפילה שלו היא לא תפילה כמו של אמא. לא כואב לו הילד כמו שכואב לאמא. והוא רוצה בכל זאת שהתפילה שלו תהיה תפילה מלאה ושלמה מעומק הלב. מה הוא עושה? הוא נשכב על הילד ושם פיו על פיו ועיניו על עיניו וכפיו על כפיו, ואומר לעצמו, אפי נושם, אפו דומה. וזה מרגש אותו. הוא ממשיך הלאה ואומר, עיניי רואות, עיניו כבויות. וזה מרגש אותו. הוא ממשיך הלאה ואומר, ידיי חמות, ידיו קרות. ואז כולו אחוז סרפים, הוא הולך מסתובב אחת הנה ואחת הנה, והתפילה פורצת מונקה דליבה, וכך הוא מחיה אותו. זו תפילה. כמו אומר הרד"ק, ויתר יצחק לשם לנוכח אשתו כי יקרה היא. לנוכח אשתו, אומר רש"י, זה עומד בזווית זו, וזו עומדת בזווית זו ומתפללת. שואל הרד"ק, מה זה הזוויות האלה? מה אכפת לי אם עומדים בזווית הזאת או בזווית הזאת? הוא עומד בבית כנסת והיא בעזרת נשים. מה זה הזוויות האלה? אומר הרד"ק, יצחק לא כואב לו כמו שכואב לרבקה. יצחק יש לו הבטחה, נכון שאין לו ילדים, אבל יש לו הבטחה, כי ליצחק יקרא לך זרה. הוא באיזשהו מקום יודע, יהיו לו ילדים. הוא לא יודע אם ממנה או מישהי אחרת, אבל ילדים יהיו לו. לה אין ילדים, אין לה שום הבטחה, וממילא התפילה שלה היא תפילה יותר כואבת. אומר יצחק, אני רוצה להתפלל, אבל שהתפילה תהיה שלמה. מה עושים? הוא ראה שהיא עומדת בזווית הזאת, אז הוא נעמד בזווית שני מול, כי הוא רוצה לראות אותה איך שהיא בוכה וכואבת, ושזה יכאב לו, ועד התפילה תפורץ מונקה דליבה, ויעטר לו השם. כך מתפללים. כך מתפללים. אנחנו חייבים להבין ולדעת כל מה שדיברנו כאן, וכל מה שאמרנו, עם כל זה שהדברים נכונים ומחויבים, אבל בלי סייעתא דשמיא אין כלום. בלי סייעתא דשמיא לא יעזור שום דבר. כל התצדיקים שנעשה, כל ההשתדלויות, בלי סייעתא דשמיא אין לנו שום סיכוי. בסייעתא דשמיא צריכה תפילה. אנחנו צריכים להתפלל על הילדים. אנחנו צריכים להתפלל על הבית שלנו, להתפלל על הבית בכלל ועל כל ילד וילד בפרט, ולהוריד דמעות כנחל ולא להרפות, לזכור שהאור החיים הקדוש על הפסוק מה תצעק אליי בפרשת בשלח, אומר האור החיים הקדוש שכשאדם נמצא בצרה, כל זמן שלא נושע ממנה לגמרי, אל יירף מן התפילה. לא להרפות, לא לעזוב. להתפלל ולהתפלל ולהשקיע ולהוריד דמעות כנחל על כל ילד וילד. והילדים שלנו הם נפשנו, ואם אלה התפילה כן פורצת מעומקה דליבה, ואז ויעטר לו השם. להבין שאנחנו צריכים תפילה, אבל לדעת שאני הזכרתי את זה בסוף, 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 ולא בתחילה. לכאורה הייתי צריך להתחיל עם זה. לא. קודם כל דיברתי על כל הדברים ובסוף על התפילה. למה? משום שאם אנחנו נכניס לנו לראש
שצריך סייעת הדשמיה, נגיד בן כמו רוצה סייעת הדשמיה, מה אני אשקיע ואני אשקיע ואני אשקיע, הנה אישה פלונית, לא השקיעה כלום, יש לה ידים טובים, אישה פלונית, כמה היא השקיעה, כלום לא הגיע. תפילה וגמרנו, חס וחלילה, זה לא נכון וזאת לא הדרך. מאז שנגזר על אדם הראשון, בזעת הפך תאכל ללחם, יש פה גזירה שאדם חייב בהשתדלות. ובלי השתדלות לא יהיה שום דבר. וזה אומר, יש לנו הרי את הגזירה שנגזרת עלינו כל שנה. זונותיו של אדם קצובים לו מערב ראש השנה עד ערב ראש השנה, כי יום כיפורים, לא משנה. מזונותיו קצובים לו. נו, אז אם קצובים לי, אני אשב בבית ואני אסתכל על התקרה ואני אחכה שהדולרים יצנחו לי מהתקרה. שום דבר לא יצנח לך. אבל נגזר, נגזר, ואתה יכול לקלקל את הגזרה אם לא תעשה את ההשתדלות שלך. אז אני חייב לעשות את ההשתדלות, ואז הגזירה תחול. אבל, אוי לו למי שיגיד שהכסף שיש לי זה בגלל שאני עשיתי השתדלות. חס וחלילה. השתדלות עשיתי כי אני חייב בהשתדלות, אבל הכסף בא מריבונו של עולם. גם כאן, אוי לו למי שיגיד, זה הכל גזירת שמיים. אנחנו חייבים להשקיע את כל הכוחות. ואחרי שהשקענו את כל הכוחות, צריך להשקות בדמעות. ואני אספר. הייתי פעם במסיבת אירוסין של חתן, שכבר בגיל 18 דיברו עליו בעולם הישיבות. בגיל 20 כבר היה מקובל שהוא בכיר עולם הישיבות. אבל בכל, תורה, עירת שמיים, מידות, התמדה, בין אדם לחברו, בין אדם למקום, ממש איזה מין שלמות כזאת שהייתה בו, דיברו עליו. כשהוא הגיע לגיל 20, התחילה תחרות בין ראשי הישיבות מי יזכה בו. ממש כך. הבחור התארס באירוסין, איך ששברו את הצלחת, האבא של החתן תפס את הרמקול, את המיקרופון, ואמר, רבותיי, אני מבקש לדבר ראשון. כולם הרימו גבה. זה כלל מקובל שראש הישיבה מדבר ראשון. נו טוב, אבל אם אבא מבקש, יגידו לו, לא. נעמד האבא ואמר, אומר רבותיי, לא ביקשתי לדבר ראשון בגלל שאני אידיוט קופץ בראש. ביקשתי לדבר ראשון משום שמה שאני עומד לומר חייב להיאמר לפני כל מה שיאמר כאן. ואז הוא אומר, עוד מעט יעמוד כאן ראש הישיבה, והמשגיח, והרמים, והבחורים, וידברו על החתן, ויגידו עליו שהוא כזה וכזה וכזה וכזה. אני מנוע. אני מנוע. אני אבא שלו. אני אשאיר להם. זה אני אשאיר להם, הם ידברו עליו. אני לא רוצה לדבר על החתן. אני רוצה לדבר על מישהו אחר לגמרי. ואז הוא אמר, יגידו על החתן מה שיגידו, והכל נכון. אבל אם אני אביא לכאן את המלמדים שלו, שלימדו אותו בחדר, והם ישמעו את מה שאומרים עליו כאן, הם כולם יגידו שאתם שקרנים! הם לא יאמינו שזה מה שיצא ממנו. אז שתדעו לכם, שאם כל הדברים שאתם תגידו הם דברים נכונים, יש לזה יסוד. תאמרו שהיסוד זה התמדה. נכון? בחור מתמיד, יושב שנים, חורש, לילות כימים, בעמל, ביגיעה, הנה התוצאות.
אבל גם לזה יש יסוד. כמו שאמרתי, תשמעו מה היה איתו בחדר, איזה פרא אודם שזה היה, לא תאמינו שכך יצא ממנו. ואם בכל זאת הוא יצא כך, יש לזה יסוד. והיסוד הוא דמעות של אמא. כמה דמעות שהאמא שלו הורידה עליו, רק הריבונו של עולם ואני יודעים. הנה התוצאות. זהו, אני גמרתי, הוא אמר, התיישב. נפלא מאוד. דמעות של אמא. דמעות של אמא. להוריד דמעות כנחל. על כל ילד וילד בנפרד, ועל כולם ביחד. להוריד דמעות של אמא, אמא, אבא, לא משנה. כן משנה, שניהם ביחד. על כל ילד וילד, לבקש, להתחנן, שנזכה גם לחנך אותם נכון, שלא נעשה טעויות בחינוך, שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו מילים נכונות בפה, לדעת מה לומר, מתי לומר, איך לומר, שנזכה להבין את ליבו של הילד, שנזכה לגדל אותו כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה, להוריד דמעות, שנזכה להביא אותו לבית חינוך שמתאים לו, ואחר כך לישיבה שמתאימה לו, בית יעקב שמתאים, שילמד המקום המתאים לו כדי שיצמח כמו שצריך. דמעות, דמעות, דמעות כנחל. ועוד סיפור אחד. יהודי שזכה בלי עין הרע ל-16 ילדים, 16 ילדים. ובלי עין הרע כולם, כולם תלמידי חכמים. הבנים תלמידי חכמים, הבנות נשואות לתלמידי חכמים. זכייה מיוחדת במינה. והיהודי הזה זכה גם לחתן את כל 16 ילדיו. ממש, הוא ואשתו ביחד לזכות לחתן 16 ילדים. ועוד לראות אותם בצורה כזאת, כאלה כולם אחד אחד, בלי עין הרע, משהו מיוחד. אני מדבר על יהודי שכולם הכירו אותו כתלמיד חכם. כולם הכירו אותו כעיר השמיים. בחתונה של הבן האחרון, באמצע הסעודה, הוא עצר את התזמורת, לקח את המיקרופון ואמר, רבו ישראל, אתם כולכם חושבים שהקדוש ברוך הוא עזר לי לגדל, לחנך, לפרנס ולחתן את הבן הראשון, והשני, והחמישי, והעשירי, וגם את הבן הזה. אז אני מודיע לכם שהקדוש ברוך הוא לא עזר לי לא לגדל ולא לחנך ולא לפרנס ולא לחתן. לא את הראשון ולא את השני ולא את החמישי ולא את העשירי וגם לא את הבן הזה. כולם נעמדו ככה. עשרת יהודים, במקום לדעות הקדוש ברוך הוא ככה לתת ביתה ברגע האחרון. ואז הוא אמר, את הכל הוא עשה לבד, הוא לא עזר לי. איזה נפלא, איזה נפלא. יהודי שהשקיע עשרות שנים בכל ילד וילד ובכולם ביחד, השקיע את כל רמח ושסי איבריו וגידיו, השקיע גוף, רוח ונשמה, הוא ואשתו ביחד, ואחרי כל זה לעמוד ולהודות ולהגיד ריבונו של עולם, שום דבר לא ממני, הכל ממך. זה יהודי. כך מודים לקדוש ברוך הוא, הכל ממנו, מה אנחנו עוזרים לו? השור חורש, נעמד לו זבוב על זנבו של השור, והוא מפרפר בכנפיו בכל עוז וצועק, אני והשור חורשים. אני והשור חורשים. הוא עוזר לשור לחרוש. אני עוזר לקדוש ברוך הוא לחנך. אני עושה את ההשתדלות שלי כי אני חייב בהשתדלות. אבל הכל ממנו, שום דבר, הוא לא עזר לי, הוא עשה את הכל לבד. איזה נפלא. אנחנו צריכים להשקיע את כל הכוחות,
כוחות הגוף והנפש, יום ולילה לא ישבתו. ואחרי כל ההשקעה הגדולה, אחרי שהשקענו, צריך להשקות את הילדים בים של דמעות, להשקות אותם בים של דמעות, ואחרי כל זה, כשהשקענו והשקינו, לדעת שאחרי כל זה שום דבר לא מאיתנו, הכל ממנו יתברך. כך היהודי, כך יהודי מגדל את ילדיו, כך יהודי מקים דור, לא פלא ששישה עשר ילדים יוצאים כמו שהיהודי הזה זכה. אנחנו צריכים להבין, הקשר שלנו עם ריבונו של עולם עובר דרך הילדים. יש מדרש מפורסם שכולם מכירים אותו, אבל כמו הרבה מדרשים מכירים את חצי המדרש, ואת החלק העיקרי לא מכירים. למה אמהות עקרות היו? מדרש תנחומה, נדמה לי בתולדות. למה אמהות עקרות היו? כולנו יודעים להגיד שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. מכירים, נכון? מה ההמשך? אף אחד לא יודע. אמר הקדוש ברוך הוא, עשירות הן, נאות הן, אם אני נותן להם בנים, הן אינן מתפללות לפניי. שמענו מה כתוב כאן? שרה, רבקה, רחל ולאה הן עשירות, והן נאות. אם יש להם גם ילדים, הכל יש להם. הם לא יתפללו. אז לא ניתן להם ילדים כדי שיתפללו. מה, שרה מרגע שקיבלה את יצחק הפסיקה להתפלל? לאה שקיבלה מיד ילדים לא התפללה? רחל מאז יוסף לא מתפללת? רבקה מאז יצחק, מאז יעקב ועשיו לא מתפללת? ככה? מה שהמדרש אומר לנו כאן זה רעיון עמוק ונפלא מאוד. כדי שאדם יתפלל תפילה מאום כדליבה, חייב להיות חסר מסוים. אם אין שום חסר, אדם הכי גדול, המתפלל הכי גדול, זאת לא תהיה תפילה מאום כדליבה כמו כשחסר. עשירות הן, נאות הן, אם יש להם גם בנים, הם מלאות, הם יתפללו, מדי שיתפללו. זה לא התפילה שאני מצפה. אני רוצה תפילה מאום כדליבה, שיחסר משהו. אז לאה, מה עם לאה? וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. יש לה חסר אחר, אבל יש לה חסר, בלי חסר זה לא הולך. כדי שתפילה תהיה מאום כדליבה, חייב להיות חסר מסוים. החסר שלנו הוא שלא קיבלנו פתק משמיים שהבן שלי יהיה חזון איש. החסר שלנו הוא שלא קיבלנו פתק משמיים שהבן שלנו חלילה לא ילך מי יודע לאן. זה החסר שלנו, ואת המילוי של החסר נמלא בדמעות, בים של דמעות. נשקיע ונשקיע ונשקיע, ונשקה ונשקה ונשקה, ונדע בסופו של דבר שלא עשינו כלום, הכל מאיתו יתברך. אם נדע ליישם את הדברים כמו שדיברנו, נוכל להמליץ על עצמנו את הפסוק בתהילים קי"ב, אבל אני קורא אותו, אני מפסק אותו לא כמו שאנחנו רגילים לפסק, אני מפסק אותו כמו שפיסק אותו התז. גיבור בארץ יהיה, אם אנחנו נהיה גיבורים בארץ, שנעשה את המוטל עלינו כמו שצריך, להשקיע ולהשקיע ולהשקות. אם אנחנו נעשה את המוטל עלינו בשלמות, גיבור בארץ יהיה, והגבורה שלנו תהיה שאחרי כל זה נדע שלא עשינו כלום והכל ממנו. אם גיבור בארץ יהיה, אז התוצאה היא זרעו, דור ישרים יבורך.